שלום עליכם. אנחנו נלמד הלכות קדיש, סימן נ"ו במשנה ברורה. ותוך כדי לימוד הקדיש נראה כמה הוא חמור ומה צריך לעשות בזמן שאומרים קדיש. השם שלי אבי ניסן, מהיישוב נווה דניאל. אני לא רב, אני עובד כפיים, אינסטלטור, אבל בגלל שמאוד כואב לי שאנשים לא מתייחסים לתפילה ברצינות, החלטתי להוציא סדרת הרצאות בנושא קדושת בית הכנסת. נעבור לשולחן ערוך. יש לכוון בניית הקדיש. קדיש הוא לא הפסקה בתפילה, הוא יותר חמור מכל התפילה כולה. כי אמרו חז"ל, אני קורא במשנה ברורה, כל העונה אמני אש מרבה מברך בכל כוחו, קוראים לו גזר דינו. ופרשה הראשונים, שרוצה לומר בכל כוחו, בכל כוונתו, בכל איבריו. שהיינו שאומרנה בלב שלם ולא רק כמוציא בשפתיו וליבו בא לימו. גם יכוון לשמוע קדיש מפי השליח ציבור כדי שידע מה הוא עונה. אמן יש מרבה ואמן דאמירן בעלמה, וכל שכן צריך להיזהר מאוד שלא להשיח בזמן הקדיש או קדושה. ותראו כמה דברים חמורים. אדם שמשיח בזמן הקדיש. איתו במסכת, כותב המשנה ברורה, חפץ חיים, כדאיתו במסכת דרך ארץ. תרבי חמה אשכח אל אליהו בכמה אלפי גמלים טעונים אף וחמה לשלם לאלו. רבי חמה מצא את אליהו נביא הולך עם אלפי גמלים טעונים באף וחמה לשלם לאלו שמדברים בקדיש. וכל המדבר באלו המקומות עליו הכתוב אומר, לא אותי קראת יעקב. אתם יודעים מה פירוש לא אותי קראת יעקב? כאילו לא אותי קראת יעקב וקראת בישראל. פסוק נדמה לי ישעיהו. לא אותי קראת יעקב ויגעת בישראל. אז אני לא האלוהים שלך. לך תחפש לך אלוהים אחרים. אם דיברת בקדיש, אני לא האלוהים שלך. תחפש לך אלוהים אחרים. והתפילה שלו הולכת לסתרה אחרה. יכול להיות שאפילו פעם אחת, יש פה סיפור כזה, מעשה בספר חסידים, מעשה בחסיד אחד שראה לחסיד אחר, החבר שלו במותו ופניו מוריקות, הפנים שלו ירוקות וכעסניות. אמר לו, למה פניך מוריקות? אמר לו, פני שהייתי מדבר שהשעה שהצליח ציבור היה אומר ויחולו, וברכת מגן אבות ובהתגדל, בקדיש. ובספר מטה משה, הביא בשם המדרש, שחכם אחד נראה לתלמידו בחלום, וראה תלמיד שהיה לו כתם במצחו. ואמר לו, מפני מה הראה לך כך? אמר לו, מפני שלא הייתי נזהר מלדבר שהחזן היה אומר קדיש, ואפילו לערער בדברי תורה אסור. בשעה שהחזן אומר קדיש. צריך לכוון הרבה בעניית הקדיש, ואין חילוק אם הקדיש הוא על תנ"ך או על אגדה או משניות. מה פירוש המילה התגדל והתקדש? זה נוסח מיחזקאל, שבמלחמת גוג ומגוג, והתגדלתי והתקדשתי לעניין מלחמת גוג ומגוג, שעד התגדל שמו של הקדוש ברוך הוא, תכתיב ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד.
והוא מזהיר שצריך להגיד את הקדיש בהיגוי הנכון. אז והשתדל לרוץ כדי לשמוע קדיש. מסופר בגמרא על אדם אמרו לו יש קדיש, הוא קפץ מהגג לשמוע את הקדיש. ואדם שנכנס לבית הכנסת ושמע קדיש חייב לענות, אפילו שהוא לא שמע את הקטע לפני הקדיש, את המשנה, את התפילה. אדם שמדבר בקדיש, למה לא להיכנס לבעיות של גמלים טעונים באף וחמה וקצף? אדם צריך לברוח מהצרות. יכול להיות שביום הכיפורים הוא יצום, הוא יבכה, יחפרו לו, אבל למה לא לחכות לחסדים לחסדים של השמיים? הוא צריך להיות נקי, והייתם נקיים השם אלוהים לכתחילה, לא לדבר בזמן התפילה. אדם שנכנס לבית הכנסת, הוא צריך להיכנס באימה ופחד וחרדה. סמר מפחדך בשרי, ככה אומר דוד המלך בתהילים, ממשפטיך יראתי. סמר מפחדך בשרי, ממשפטיך יראתי. כי כשאתה מדבר בקדיש, אתה מזלזל בקדושת הקדוש ברוך הוא. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אני ראיתי עשרות אנשים שמדברים בקדיש, אפילו רבנים, ואני מעיר להם, וזה לא עוזר. למה לכם להיכנס לבעיות? סורו מדרככם הרעים, ולמה תמותו בית ישראל? אחרי זה האדם בוכה, למה הקדוש ברוך הוא עשה לי ככה, ולמה יש לי ילדים לא מתחתנים, למה אין פרנסה, למה יש מחלות, למה יש צרות? כי אלפי גמלים טעונים באף וחמה וקצף. אני קורא את זה עוד פעם. שבועת אליהו נביא, אלפי גמלים טעונים אף וחמה לשלם לאלו. אז בבקשה מכם, שימו לב, ומי שיעביר את השיעור הזה, מי שישתף את השיעור הזה וייתן אותו לאנשים לציבור שמדבר בבית הכנסת, ולא יתבייש לשלוח לו את הסרטון הזה, מה שהוא יקבל מהשמיים מתנה הזה, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. מה זה לא יחל דברו? אדם אסור לו לחלל את הדיבורים שלו. אם הוא לא יחלל את הדיבורים שלו ולא ידבר בבית הכנסת, ולא ידבר בזמן הקדיש, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. הפה שלו יהיה פה קדוש, ומה שהוא יבקש מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יעשה. אז שבוע טוב, בהצלחה לעם ישראל כולו. ככה נתגבר על כל אויבינו מסביב, כי אמרו חז"ל, כי כל הצרות שבאות על עם ישראל זה מדיבורים בבית הכנסת ומבעיות של זימה. נדבר על זה בסרטון הבא.